אז אנחנו עם עיניו קציר, שהיא בוגרת סדנה של נועם חורב במוזה. אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של רעיונות לגבי בעצם איך בעצם מצליחים להקדיש זמן לדברים שהם אוהבים לעצמם בסדר יום המטורף שלהם, או הסדר יום הרגיל שלהם, כל אחד משלו, אבל סדר יום עמוס, דקל עם ילדים, עבודה, משפחה. אז עיניו, אהלן. היי. מה קורה? הכל טוב. אז תודה שבאת. תודה רבה. אז קודם כל, נצטול ישר, ספרי קודם כל על מה את עושה, כאילו. אז אני בת 36. אני גר בקריות, ואני עוזרת מנכ"ל במאפיית אריאל. זה מה שאני עושה היום. יש לי 3 ילדים קטנטנים, גרושה, כבר 2. עובדת משרה מלאה? עובדת משרה מלאה, עובדת סביב השעון האמת. מה זה סביב השעון? גם שעה של 12 בלילה, 1 בלילה, 7 בבוקר, 6 בבוקר. סביב השעון, ממש. בין הילדים לבין אולי זה גם חלק מהיותי אמא חד-הורית של הרצון להספיק הכל בזמן כל כך קצר. לנסות להוכיח לעצמי קודם כל. אוקיי. שאני מסוגלת ושאני יכולה. יתחיל אחורה? תתחילי אחורה ותתחילי אחורה ואני תכף ונגיע לזה. אין שום בעיה. אני אסביר קצת שאני אתחיל מאיזושהי נקודה של מה שאני ככה, חוץ מזה שאני עוזרת מנכ"ל במאפיית אריאל, אני גם כותבת שירים. נכון להיום שירים למגירה נקרא לזה, אבל בחודשים האחרונים נוצרו שיתופי פעולה עם מלחינים, ככה שזה בסוג של איזושהי התבשלות של משהו כרגע. להגיד לאן זה יוביל ולאן זה יגיע, אי אפשר לדעת, זה תלוי בי, תלוי ב... אבל בואי רגע נשאל אותך לפני זה, הייתה תקופה שכל החיים עשית דברים שלעצמך? לא, או פתאום קרה? לא, אז אני אחזור אחורה ואני אתחיל מזה ש... בוא נגיד ככה, אני בגיל 20 ותמיד כתבתי. תמיד כתבתי בעיקר סיפורים. אבל זה היה ברמה שלא הראיתי את זה לאף אחד. לאף אחד. זה היה ביני לבין עצמי, וגם בלי אובר הסתכלות על זה. זאת אומרת, הייתי כותבת סיפורים קצרים, סוג של אוטוביוגרפיה שהתחלתי, והנחתי את זה בצד. במהלך השנים נוצר מצב שלא הייתי פנויה, אני אקרא לזה פנויה רגשית, כי זה לא שהחיים שלי היום הם מאוד פנויים. אני סופר עמוסה היום, מבחינת זמנים. אבל לא הייתי פנויה לזה רגשית, וכשבן אדם לא פנוי רגשית למשהו, ובן אדם שלא שלם ולא יכול לצאת עם האמת החוצה, הוא יצליח להתקדם אולי 2-3 צעדים, ואז הוא ייתקע. כי קיימת בו איזושהי סוג של חסימה בעיניי. ככה אני רואה את זה. וכל השנים, כן, הנישואים, הרצון להביא ילדים, עברתי מערכת יחסים לא פשוטה של קצת... הרבה אלימות שהייתה קיימת שם, מה שגרם לביטחון עצמי מאוד ירוד אצלי. וכשהביטחון העצמי ירוד, כשאתה לא מגשים את עצמך, זה גם לא גורם לך לרצות להגשים את עצמך ולא גורם לך לעלות במדרגות לעבר המטרות. אתה לא יודע גם איזה מטרות אתה בעצם מציב לעצמך, כי אתה חי את היום-יום. וככה עברו להם איקס שנים, משהו כמו עשור, שזה המון. ולפני משהו כמו 9 שנים, החלטתי שאני לוקחת עצמי בידיים. ככה, בינתיים ב... מה קרה? למה? כאילו מה... כי לא היה לי טוב במערכת היחסים שלי, והבנתי שאני צריכה שינוי. זה היה תוך כדי טיפולים שעברתי עם הילדים שלי כדי להיכנס להיריון. וכל הדברים האלה, והמערכת יחסים שהייתה לי, השאירו בי, הולידו עוד צלקות ועוד צלקות ועוד צלקות. והצלקות האלה, אם לא מטפלים בהם, ככה אני הבנתי, שאם אני לא אטפל בהם, הם לא יעברו, הם לא יגלידו.
ואוטומטית הלכתי חזרה לכתיבה. התחלתי לכתוב. למה דווקא לכתוב? ועדיין לא היה לי אומץ. למה דווקא לכתוב? כי... מאיפה זה בא לך הכתיבה? כי תמיד אהבתי לכתוב. ותמיד ידעתי להביע את עצמי בכתב. ואז זה אוטומטית, זה הדרך הקלה שלי הייתה. יושבת פשוט כמו יומן. אתה יושב וכותב. הלך הדרך, גם נפגשתי עם חבר טוב שלי, שגם קוראים לו נועם, דרך אגב. שהוא הסביר לי קצת, נפגשתי איתו כדי להבין בעצם איך לגשת לנושא של הכתיבה. חשבתי שאני צריכה לשים באיזושהי תבנית, לתת שמות, לרשום סיטואציות מאוד ספציפיות, והוא הסביר לי שלא ככה דברים. הוא אמר לי, קודם כל תשפחי. קודם כל תשבי, תשפחי, תשפחי, תשפחי. אחר כך תקשי לזה קצת יותר לעומק, אבל קודם כל תשפחי. ואז בעצם נוצר איזשהו, התחלתי מפוסטים קטנים בפייסבוק. לא, אני אשאל את זה יותר. מה בעצם עשית את פעולות עשית בשביל ככה להתחיל, נגיד, לפוסטים קטנים בפייסבוק ובשביל להניע את הכתיבה? זה התחיל ממחשבות קטנות שעברו לי ביום-יום, מסיטואציות, מגברים שהתחילו איתי, מחברות שסיפרו לי כל מיני דברים ש... כל מיני בוטוקסים למיניהם, אנשים שישבו ומרמרו על מר גורלם ולא עשו משהו. וסיטואציות שכמובן אני עברתי קודם כל בחיים. וברגע שאתה מוציא לכתב, אתה בעצם קורא ואתה אומר, אוקיי, רגע, שנייה, אני אשנה פה, אני אשנה שם, שנייה, זה לא מספיק ברור. יוצא לך משהו, אתה נפעם מזה, כי הנה, הולדת משהו, גם אם זה לא יצא החוצה. אז זאת אומרת, רגע, יש לי את זה, אוקיי, בוא אני אנסה עוד פעם. וכל פעם שאתה כותב, אתה משתכלל ומשתכלל ומשתכלל ומשתכלל, ואתה עדיין, זה עבודה. כי לצערי הוא נכנס וקרא את הדברים שכתבתי, וזה משהו שרק מי שכותב יכול להבין. זאת אומרת, שנוגעים לך ביצירה שלך. זה לאו דווקא כתיבה, זה גם יכול להיות בציור זה. שנוגעים לך במשהו שהוא לא גמור, זה... אז היית כותבת בספר, ואז זה החזיר אותי טיפה, דווקא זה החזיר אותי טיפה אחורה ויצר אצלי שוב איזשהו מחסום קטן. ואז תפסתי את עצמי יום אחד ואמרתי, די, עינב, כאילו, הכתיבה עושה לך טוב. היא עושה לך, זאת אומרת, זה משחרר אצלך את הכעסים ואת הפחדים ואת ה... אני יותר הולכת לכיוון ה... כשאני כותבת, אני כותבת קצת יותר, אני פחות כותבת שמח. אז מבחינתי הכתיבה זה ריפוי לגמרי. אז הייתי מוצאת את השעות הקטנות האלה שפתאום, אתה יודע, ויושבת עם הפלאפון, לא עם דף ועץ, כי ראיתי שדף ועץ זה לא הדרך שלי, כל אחד יש לו את הדרך שלו, אצלי זה הפלאפון. אז היית תכננת? מה? לא, לא, עולה לי משהו, עבר עליי עכשיו חרה של יום, עבר עליי יום נפלא, אבל קרה משהו בדרך. אתה מקבל השראה מכל מיני דברים שעוברים עליך ביום-יום, ופשוט להוציא אותם לכתב. בסוף כל יום או... או גם, נגיד, באמצע היום היית מוציאה וכותבת? גם באמצע היום. מצאתי את עצמי כותבת משפט פה, משפט שם. ולאט לאט זה הלך וגדל. זאת אומרת, זה לא בא ביום אחד. אתה לא בא ביום אחד ואומר, אוקיי, היום אני יושב וכותב, זהו. גם בעיניי זה לא... אם אני אבוא ויגיד לעצמי, היום אני יושבת וכותבת, זה לא. כי כשאתה במשרה מלאה, ויש ילדים, ויש לך מכלול שלם של חיים, בלי קשר לתחביב הקטן הזה, אני אקרא לו כרגע, אז אתה מזניח את זה. בקלות אפשר להזניח את זה. אז אני משתדלת להציב לעצמי, וזה תמיד היה, להציב לעצמי את הפעם בשבוע, פעם בשבועיים, לכתוב משהו. ומהמשהו הזה, או שיוצאים אחר כך דברים נפלאים, או שזה יושב בצד ומחכה לרגע המתאים. אז בעצם את אומרת שאת מתכווננת, כאילו את אומרת, אני פעם בשבוע שבועיים רוצה להוציא משהו, אז את יודעת מהלך השבוע שאת צריכה להכין משהו בשביל... אני צריכה להתפנות לזה, אני צריך למצוא בין כל הזמן שיש לי, בין כל היום העמוס שיש לי, בדרך כלל אני מוצאת את הזמן בערב. אני מודע, אם אני מגיעה עכשיו למה שקורה בשנתיים האחרונות, זה בעיקר בשעות הערב. אחרי שהילדים ככה הולכים לישון, ופתאום אני ככה מתיישבת עם הפלאפון, עדיין עם הפלאפון, ומתחילה לכתוב. מתחילה לחשוב ולהעלות רעיונות על דברים שהיו לי. לפעמים זה כן בא במהלך היום. פתאום קורה משהו במהלך היום, צהריים, בוקר, שתופס אותי, עוצרת בצד, כותבת.
נמצאת באמבטיה, פתאום עולה לי רעיון, טק, מביאה פלאפון, מתחילה לכתוב. מאמן. אבל זה מגיע ממקום שאתה, אתה, אתה, אתה קודם כל אומר לעצמך, אני לא מוותר. אני לא מוותר על עצמי. אני שמתי לעצמי איזשהו, כל אחד והיעד שלו. השאלת מיליון דולר, איך עושים את זה? איך מגיע למצב שאני לא מוותר על עצמי ומביאים את זה לתיעדוף כזה? זה החלטה, קודם כל זה החלטה בראש. זה עניין של החלטה. זה עניין של החלטה ועניין של אם אתה מוצא את מה שעושה לך טוב. בין אם זה ציור, בין אם זה כתיבה ובין אם זה לנגן. אם אתה מוצא את המשהו הספציפי שעושה לך טוב, אתה מבין? זה לא בא בכוח. אי אפשר שזה יבוא בכוח. אבל עם, שינוי בחיים, בעיניי, צריך להיות איזושהי החלטה בראש קודם כל. זה משהו שמגיע קודם כל כן מבפנים, סליחה. זה מגיע מהבטן, משהו בוער בך ואומר לך, אני מרגיש שאני צריך לשנות פה משהו. משהו בכל הפאזל של החיים לא מסתדר לי. ואז אתה בא ובעצם מפרק את זה לגורמים. ואומר, רגע, מה? אוקיי, יש לי עבודה, אוקיי, פה אני יכול לשנות או שאני לא יכול לשנות. והעניין של, של ההגשמה העצמית, זה עניין קודם כל של, של משהו מבפנים שמתחיל והחלטה בראש. כי אם אתה לא תחליט שזה לאו דווקא היום אני כותב, זה אם אתה לא תחליט שאתה רוצה ללכת לכיוון מסוים, זה לאו דווקא צריך להיות, אני אכתוב לזמרים, זה לא. זה יכול גם להישאר forever למגירה. אבל מבחינתי, אני, גם אם זה לא יצא החוצה בסוף, הצלחתי לרפא את עצמי, הצלחתי להביע את עצמי ולמצוא ולגלות. אתה יודע, שאתה כותב, אתה מגלה פתאום סגנון מסוים, שאולי לא, אני לא הכרתי אצלי. אתה מגיליתי שיש לי סגנון כתיבה מאוד מסוים, שהוא שלי. וזה לגמרי מהחלטה בראש. אתה מחליט שזה מה שאתה רוצה, שאתה רוצה לעשות שינוי בחיים שלך. כי משהו X מפריע לך. ומכאן זה מגיע. אבל אתה צריך להיות שלם עם זה. זהו, אז ברגע שאת אומרת, קיבלת החלטה, אז איך עכשיו אני נותנת את התיעדוף שיש לנו ילדים, ויש את העבודה? אז אתה מתחיל לברר על... אז נכון, אז יש את היום יום ויש את השגרה היומיומית, ואתה... ובין לבין, אז זה מתחיל סוג של, נגיד, להתקרב לכל מיני אומנים שנמצאים בתחום ואתה יכול לקבל מהם את ההשראה ולקבל מהם את הכלים, קורסים, סדנאות, פגישות עם אנשים שקשורים לתחום הזה, אנשים שהגשימו את עצמם, מכל הדברים האלה, אנשים ש... וזה שוב, זה יכול להגיע בגיל 20 וזה יכול להגיע בגיל 30 וזה יכול להגיע גם בגיל 40 ו-50. אבל זה כן איזשהו עניין של החלטה, של אני נמצא בסיטואציה מסוימת או בסטטוס מסוים בחיים שלי. אם זה מספיק לך, מצוין. אם אתה שלם עם החיים שלך, אבל אם אתה לא שלם, ואתה מרגיש שמשהו חסר לך בכל הפאזל הזה, ואתה רוצה לעשות שינוי, כי בעיניי אין, זה לשבת ולפקוט על מר גורלנו, זה הכי, הכי קל. יש גבול מסוים. אני אומרת תמיד, אתה יכול להרשות לעצמך יום יומיים לפקוט. תתרומם אחר כך. אחר כך תראה איך אתה יכול לייעל את ה... לתעל את החיים שלך ולראות איך אתה מוציא מזה את המיטב. זה עניין של לגמרי החלטה של לשבת ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו מגיע לנקודה מסוימת שמה אני עושה עם החיים שלי. ומתחיל ברור. כמו שאמרתי, מפגשים עם אנשים, סדנאות, קורסים, קריאה קצת, תוכניות טלוויזיה. אני רוצה להגיד לך שאני מוצאת את עצמי הרבה פעמים זה כמובן לא בא ביום אחד, אבל היום כשאני מקשיבה לשירים, אני הולכת ומוציאה את המילים בשביל להבין את הסגנון כתיבה, ועוקבת אחרי כל מיני פזמונאים למיניהם. כדי לחקור קצת. כדי לחקור קצת, כן. איך הם מגיעים למקום הזה של הכתיבה, באיזה מילים משתמשים, מה הסגנון. אני מבינה שזה הסגנון שלי, הוא חייב להיות שלי. אבל הדבר הנוסף שהיה פה, ובעצם ביום שהבנתי אותו, הגעתי למקום אחר, מעבר להחלטה שאמרתי לך, זה המקום של להיות שלם עם עצמך ולא לפחד להוציא את האמת. וביום שהבנתי את זה, אז התחלתי לכתוב באמת ברמות הרבה יותר גבוהות ממה שאני כותב, ממה שכתבתי קודם לכן. מגיע להחלטה. איך אתה מגיע להחלטה? אתה קודם כל צריך להבין מה הבעיה. אוקיי. ברגע שתבין מה הבעיה,
אז אתה תבין מה אתה רוצה לשנות. אוקיי. זה סוג של תהליך, וכמו שביל שאתה מסתכל עליו, הוא מנהרה מאוד ארוכה. אתה אומר, אוקיי, יש לי בית, יש לי ילדים, יש לי עבודה, יש לי בן זוג, יש לי, מה אין לי? לבוא ולפרוס מעולה. את זה בעצם ולהגיד מה אין לי. מעולה. ומפה זה צריך להגיע. מדהים, עיניו. כיף גדול. מאחל לך שתמשיך לכתוב ולעשות דברים בשביל עצמך, שזה הכי חשוב. אמן. וכמה שיותר זמן, כמה שמאפשר כמובן. את צריך להשקיע בזה. לגמרי, וליהנות מזה, ופשוט לעשות. הכי חשוב, ליהנות מזה, כי אם אתה לא נהנה, משהו פה לא בסדר. משהו לא בסדר אם אתה לא נהנה. זה בייחוד ובתחום כזה. בתחום של כתיבה, אתה חייב ליהנות מזה. תודה רבה לך.